אני לא אוהב את המקום הזה. כן, כן, אנחנו נצא מכאן אחרי שניקח את הכל. תהיה בשקט, אידיוט, הם ישמעו. היי! היי, זו בעיה גדולה יותר. רק רגע, מה אתם עושים פה? טוב, כאילו, אני יודע, כי זה חודש הפחד. זה חודש הפחד? סליחה. נתראה מאוחר יותר. זה היה קל. כן, כן, בוא נמשיך. מה זה כל הרעש הזה? זה חודש הפחד! היי ילד, תוציא אותי מכאן. אני לא יכול, זה חודש הפחד, ביי! אמרת את זה לפני חודש. במפ, זה חודש הפחד! בוא נלך לאכול גלידה. מה? היי ילדים, רוצים גלידה? אנחנו רוצים גלידה מפחידה! יש לי את הדבר בשבילכם. קחו את אלה ילדים. בוא נשמע בדיחה. סלח לי אדוני, אפשר לקבל גלידה? כמובן ילד, הנה קח. שלום מר ליצני. מה קורה ילדים? טוב מר ליצן, זה חודש הפחד. אתה יכול לספר לנו בדיחה מפחידה? זה היה קורע. בוא נלך לאינטרנט. היי, אתה יכול לספר לי גם בדיחה? מה אתם עושים בחדר שלי? בוא נעוף מפה. רגע, תחזירו לי את השיעורי בית. היי! זה חודש הפחד! זה חודש הפחד? שלום לוזרים. ומה אתם עושים כאן? זה חודש הפחד. באמת? כי אני שמעתי שיש מסיבה מפחידה בבית אל הגבעה. מסיבה מפחידה בחודש המפחיד. לאן שדוד שלי לוקח אותי. זה חודש הפחד! איפה כולם? טוב ילדים, אתם נפלתם בתעלול. עכשיו זה הזמן שלי לקחת את הממתק שלי. אוי לא, זה איש זר. זה לא מפחיד, זה מחריד. מי אתם חתיכות בשר חיים? אני סקיד, וזה פאמפ. מי אתה? אני הנה היקום ואני אראה לכם את הסוף. אתה מתכוון לחודש הפחד? חודש הפחד. מה זאת אומרת זה לא בסדר? תראה, ממש כיף להם. תמשיכו להסתכל על הכוכבים. בוא נלך לקנות ממתקים. הנה הם באים. מה אתם רוצים? שקיות ממתקים חינם בבקשה. אתם צריכים חבר שלישי, איפה הוא? בסדר, בסך אני צריך ללכת. נתראה מאוחר יותר עיניים. תמיד תסתכלו על הכוכבים. בואו נלך לבית שלי. היי! מה? תראה. אתה צוחק עליי. סליחה. שלום ילדים, איפה הייתם? הכרנו חבר חדש. והוא הראה לי את הכוכבים. הכוכבים? זה חדש. ועשינו את הריקוד המפחיד. לחודש המפחיד?